בסרטון שלהם המשכנו את הסרטון האחרון שלנו עם הקבוצה המוגזמת במטרה להביא לכם את הפרסים הכי טובים שיש. שימו לייק, תירשמו לערוץ ותפעילו את כפתור הפעמון. יאללה, בוא נתחיל. טוב, כמו שאתם רואים, זאת הקבוצה שאיתה אנחנו עשינו 7-1 או 8-1, משהו כזה. אחד מהם, לא משנה. וזה כמובן הספסל שלנו. שבוע הבא כמובן תהיה קבוצה די שונה. לא בדיוק כל השחקנים, אבל אני אשנה פה לפחות שחקן אחד בקבוצה. תגיבו לי למטה איזה שחקן אתם רוצים שייכנס להרכב כבר בשבוע הבא. אני עם חולצה של R9 של ברזיל 2002. רוצים גם חולצה כזאת? תקשיבו לי עד הסוף. אם חלמתם ללבוש את החולצות של השחקנים הכי טובים בעולם, ממסי לרונלדו, לאמבפה, ללמין ימל ולהלן, הגעתם למקום הנכון. תרשו לי להציג לכם את ג'רזיניו, מותג הכדורגל הכי מרגש בישראל, שיש בו הכל, מהחולצות רטרו של פעם של כל הכוכבים שגדלנו עליהם, ועד לדור העתיד של היום. והדבר הכי חשוב, יש מיסטרי בוקס בכל סוג שתרצו. והדבר הכי חשוב בג'רזיניו, שיש לכם קוד הנחת תמיר שנותן 10% הנחה על כל קנייה אפשרית של כל מוצר באתר של ג'רזיניו. אז כנסו לאתר של ג'רזיניו, תקנו איזה מוצר שבא לכם עם הקוד תמיר, ויאללה חברים, תתחדשו ותהנו. אני חייב להגיד לכם שקפו ממש ממש טוב, הוא לא שווה את הסכום, אבל הוא ממש ממש טוב, בטח בשלב הזה של השנה. האנסל מצוינת, אמבפה זה אמבפה, ג'ינולה אדיר, בלינגהאם בזבוז אדיר של כסף. למחיר שלו זה פשוט בזבוז מטורף של כסף, הוא ממש לא שווה את הסכום הזה, ושווה לנסות שחקנים אחרים, בטח בטח לא קרוב לסכומים האלה לצערי, אבל בן אוהב אותו והוא נשאר. לגבי תאו הרננדז, אדיר, אין לי מילים, שווה גם את ה-800,000 האלה, אתם יודעים, ברור שאפשר את תאו הרננדז הרגיל, אבל באמת באמת אדיר. אני אישית הייתי מוכר את הבלינגהאם הזה, מוכר את תאו הרננדז, מוכר גם את לוסיו ומוכר את קפו ועושה משהו אחר לגמרי. חסר לי פה איזה קשר מוגזם לדעתי, יכול להיות בנוסף, אולי אפילו בלם יותר טוב, איזה מלדיני נחמד. לגבי למין ימל, עדיין לא שיחקתי אותו כדי להגיד לכם כמה הוא טוב, כמו שאתם רואים, 0 משחקים, אז אני באמת לא יודע אם הוא טוב או לא טוב. ויני ממש ממש טוב ובא מהספסל, האמת שאני גם יכול לפתוח איתו כנראה אולי שבוע הבא. גריזמן אדיר לקבוצות בתקציבים נמוכים, הוא באמת אדיר. ופטרי, או איך שלא קוראים לה, פטרי, פטרי, לא משנה, אדירה, ממש ממש טובה, ואני ממליץ עליה בטירוף. ניימר זה ניימר עדיין, בופון כנראה יפתח כבר בשבוע הבא, מעולה. והלנד לא שווה את הכסף, אבל אחלה פוטם שבעולם. עכשיו מפה אנחנו עוברים ל-SBC, ניקו וויליאמס, אני לא זוכר בדיוק כמה הוא שווה מבחינת הכסף, אבל הקלף עצמו ממש ממש טוב. לגבי ורן, ורן זה ורן, ויש סיכוי מאוד מאוד גדול שהוא יהיה בקבוצה הזאת. הקלף עצמו, האמת שהוא נראה ממש ממש טוב, זה קלף אדיר, ממליץ בחום, מי שיכול לעשות, תעשו את הקלף הזה. לא סלסו, לדעתי לא. לדעתי לא האמת. ומי שהכי עניין אותי מכולם זה אלכס גרסיה, שאני רואה שגם הרבה פרויים משחקים איתו ברמה כזאת. הוא ממש ממש טוב, אז מי שיכול לעשות אותו ולשלב אותו בקבוצה שלכם, חבר'ה תעשו אותו, הוא ממש ממש טוב. בקטע של הפרסים השנה, EA עשו עבודה מצוינת, ככל שאתה שחקן טוב יותר ככה הפרסים טובים יותר. האמת שגם שאתה גרוע הפרסים יחסית סבבה, אבל משתלם להשקיע במשחק השנה ולהיות טוב, כי אתה מקבל יופי של פרסים, אז באמת שווה להשקיע. אז אחרי שעשינו את כל הפינה הזאת חבר'ה, זאת הקבוצה שלנו, זה הספסל שלנו, ויאללה בוא נתחיל לשחק. בשביל לעשות תוצאה טובה צריך ריכוז מקסימלי וניצול יכולת גדול. Ladies and gentlemen, it's match day. יאללה בוא נראה. אנחנו ב-7-1 או 8-1? נראה לי 7-1. דונרומה, פרקינוס, ונדאי, ואמרי, מרטינלי קורא. יאללה חבר'ה, פודן שלנו. וואו, למה לא לאנסן? וואו, מזל. כן, ג'ינולה. סלמתק, בראבו. יופי ג'ינולה, יופי. לא, לא. אוי, איזה גול מתנה לתת. יואו, איזה גול. אחלה. וואו, איזה באסה. איזה גול מגעיל. הוא יצא, הוא יצא גול מגעיל. גול מגעיל. בסדר, סליחה. יאללה! עוד משחק. קדימה. כמו שעם קבוצה כזאת צריך לעשות 15. אדוס המיליטה, דה יונג, קיאזה, ראשפורד, עזארד.
בחיים לא חטאת את... וואו, אמבפה, בחיים לא, אני מת. יו, זה גול חשוב, ג'ינולה, יש. איזה כיף. איזה כיף, וואו. בוא נראה, יעלה ויבוא, יעלה ויבוא. קנג'י, קונאטה, בלינגהאם, קמווינגה, דנג'ומאץ', אוקיי. שלנו, חבר'ה, זה צריך להיות שלנו. סימי! לא, אדום! יו, אני לא מאמין. יש! סוף סוף, מוצדק. מה יש לוונדייק שלי לא קופץ? אמא. אמא, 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 אמא! איזה יופי של גול! עם הספרינט בוסט, הוא יוצא? אין לי שיוצא. יש! לטס גו, לטס גו, יופי. לא ראיתי את הקבוצה, לא ראיתי את הקבוצה, הפסדנו. ידעתי! בראבו! לא מה? ג'ינולה, אחי! יש! בראבו ג'ינולה, בראבו! לא נכון! לא נכון, איזה בסה, איזה בסה, גול טוב. לא, לרחוק. אמא בלינגהאם, איזה חשוב. איזה חשוב, יא גבר. יופי ג'ינולה, יופי, וואו, איזה כיף. או, יצא, איזה יופי של סיומת. אחלה סיומות היום. טיבו! סליבה, רודיגר. לא טובה. קבוצה טובה, אבא. וואו, קיקי! איזה גול! וואו! וואו, אנסן. היי, היי, איזה מחיר... מחירה, באמא. בלינגהאם, מחירה. ידעתי שזה גול, מחירה, באסה. לא ככה, לא ככה, לא ככה, לא ככה! איזה שתי גולים רעים, זה ההפסד שלי. אני מת, אחי, אני בהלם! וואו, זה משחק מכור! טיבת! יש! יש! גם חרטה, וואו, זה מזל! פטריה מטומטמת! פטריה מט... למה הכנסת אותך בשביל מה? יופי של גול, יופי של גול, יופי של גול, אנסן, בראבו, כפיים. יש, ויני! אני מת הרגע הכנסתי אותך! קובל, עבר תומורי, לופטיס צ'יק, אופנדה, אומן. יאללה, בוא נראה. גול עצמי, ניקח את זה! ניקח את זה בבטח. אוי, לא. גול טוב. גול טוב. גול מבאס מאוד לקבל, אבל גול טוב. אופסייד של ג'ינולה, לא מאמין, אחי.
יש! יופי, זה צריך לנצל את הדברים האלה, חייב, זה טעויות גדולות שלו. אשכרה, בועט באלוהים, בעיטה לריבאונד אשכרה. ידע כאילו. יש, קיקוף, סליחה. יש, חשוב. איזה כדור, אני מת. מה? איך הוא שם את זה? זזתי! וואו! בטח! הקור רוח הזה, לחכות העוד שנייה הזאת, זה ההבדל. יש! יש! איזה חשוב, הוא יוצא נראה לי. וואו, איזה חשוב. טוב, אבל לא יודע מה קרה פה פתאום. טוב, אנחנו 13-1, וכמו שבן אמר לי, 13-14 זה אותו דבר, זה לא 15. נויר, טאטאטה מוציאה לה. וואלה, רק על הפליקס סימן לתת לו ניצחון חינם, אחלה פליקס. אין גול עם פליקס. עוד יותר טוב. יאללה, רווחת. יאללה. בשביל זה התכנסנו, רנק 2, 13-1 עם סט שנתנו ליריב שלנו. שעה מאוד מאוחרת, חבילות מאוד מאוד טובות, הזדמנות לשמח את בן, מקווה שזה יקרה. חבילות משוגעות, חבילות משוגעות. בוא נתחיל עם החבילה הזאת. יואו, כמה פוטנציאל יש פה, נימי. ווקאוט, תמיד טוב. בלם, ספרדי. ספרדיה. מי זאת? ברצלונה. נראה לי שאני יודע מי זאת. 89, וואו, טרייד, אנטרייד, איסאק, וואלה איסאק טוב, טוב לנו איסאק, אולי עולה יותר פעם, אני מת לפגוע לך באיזה משהו, עם הבייסאי, וואו איזה חבילות הגזמה, איזה חבילות הגזמה, ווקאוט, סיים, איזה מודריץ', לוקה מודריץ', 86, מה קרה לו? מה קרה לו 86? לא יודע מה לחשוב על החבילה הזאת. יאללה אבא, בוא נפגע לו. ווקאוט. אחד. שורר. מה זה? מה זה המצאה הזאת? ביון. מה קרה? לא. לא טוב בכלל, אחד ככה, בוא נעשה אחד ככה, אחד ככה. 8. זה יכול להיות אנשים מטורפים. הלנד? לא, לא, הייתי בטוח שזה הלנד. לא מאמין, איזה טרול אכלתי. יש משהו טוב בטים אוף דה וויק? אני אפילו לא יודע. שבה אני לא זוכר אף אחד. סיים. דן. דן. אוי לא. אוי לא, מה ראיתי עכשיו? אוי ואבוי, אוי ואבוי, אין, שנאה שלי הפרסים האלה, שנאה, שנאה, אסתי, ג'ונתן דייוויד, וואלה, את הריאל הוא ניצח, האמת שהוא יקר טיפה אני חושב, שווה קצת בטוח, 84, הוא רק 84, יותר, ולחבילה שבשבילה התכנסנו. מה זה?